אנחנו נשמע מפיו של הרב רצון הרוסי דברים על הפירושים החדשים למשנה תורה כאשר שהתחברו בדורנו, כאשר הכוונה לשני מפעלים מיוחדים וגדולים. האחד הוא משנה תורה של הרב יוסף קפח זצ"ל עם האפרט הגדול של פרשנים קלאסיים מכל הדורות שהוא צרף לנוסח של משנה תורה על פי כתבי היד התימניים בתוספת נופך משלו. והמפעל השני הוא יד פשוטה של מורנו ורבנו הרב רבינוביץ זצ"ל. מה שאני זוכר הוא שהיה בין שניהם, בין הרב קפח לבין הרב רבינוביץ, קשר הדוק וחיבה יתרה והערכה הדדית גדולה, כך שהדברים שישא הרב רצון הם בהחלט מתאימים למעמד הזה של אזכרה של שנתיים להסתלקותו של ראש הישיבה, והוא בוודאי יאיר את עינינו בהבנת גודל המפעל הזה, גודל המפעל של הפירושים החדשים בני דורנו של משנה תורה שנכתבו אחרי בירור הנוסח הנכון, שזה בוודאי דבר שלא היה לעולמים, העניין הזה של ההדרה המחודשת של משנה תורה על פי כתבי היד המימנים והעתיקים ביותר, שגם הרב קפח וגם הרב רבינוביץ' זכר צדיקים לברכה עסקו בצורה שיטתית בבירור הנוסח, בהשתתתו על המקורות הנאמנים ביותר, וזה כמובן דבר משותף נוסף לשני המפעלים האלה. בבקשה, כבוד הרב רצון הרוסי. פשוט ידידיי ראשי הישיבות, הרב חיים סבתו שליטה, הרב שילת שליטה, כבוד הקהל הקדוש, אני נרגש לעמוד כאן, זאת משום שבאמת כפי שהרב שילת קדים, אנחנו מדברים על שני מאורות גדולים מאוד מאוד בתורה שעמדו לו להרמב״ם בדורנו, ואתם מייחדים את הדיבור על כך וישר כוחכם. אני מבין שזו השנה השנייה שאתם עושים יום עיון כזה, ואני מתפלל שתתמידו בכך, כי זה נקרא בגדר בישיבה עשו לו על קברו. מאז שנפטר הרב קפח מזה 22 שנה, אנו תלמידיו מקיימים כל שנה יום עיון במשנה תורה או בתורתו של הרב קפח, ולא עוד אלא כבר הוצאנו מספר כרכים מסורה ליוסף, שכל פעם זה כמעיין המתגבר. כך כל מי שמכיר את תורתו של הרב רבינוביץ זכר צדיק לברכה ידע שניתן לדלות ממנה המון המון דברים חשובים, כי הוא היה גדול מאוד בתורה, גדול במידות, גדול בחוכמה, גדול בהוראה, והיה פורץ דרך מבחינה זו, וניתן לתלמידים לינוק מדבריו ולהוציא הרבה הרבה דברים, ואני מאחל שאכן באמת תתמידו במפעל הקדוש הזה. כפי שהרב שילת אמר, קמו לו להרמב״ם הרבה הרבה מאוד מפרשים, אבל הפעם אנחנו מתעסקים עם שני מפרשים בני דורנו,
אשר שמו להם למטרה לברר, ללבן א' את הנוסחאות המדוקדקות של משנה תורה של הרמב״ם, ודבר נוסף, לנסות לברר ולבן את הרמב״ם מדברי עצמו, כמובן תוך התייחסות למקורות התלמודיים, אין צל ספק, וגם במידה מסוימת התייחסות למפרשים שונים, כפי שעוד מעט נדבר. הגאון הרב יוסף קפח זצ"ל, אני אקרא לו לשם הקיצור במהלך הזמן הגריק, והגאון הרב נחום רבינוביץ זצ"ל אקרא לו לצורך הקיצור הגרנר, הם שני פרשנים שפרשו את משנה תורה להרמב״ם, והם בני דורנו, ושניהם לא רק שהיו מומחים במשנת הרמב״ם, אלא הם היו מזוהים עם משנתו. לכן יש עניין מיוחד להשוות בין שני הפירושים של שני פרשנים גדולים ודגולים אלו ולעמוד על שיטותיהם. אז דבר ראשון, באמת כבר אנחנו יוצאים מתוך הבדלי יחס וגישה לכתבי היד, כי צריך לדעת כשאני מדבר על פירושים על משנה תורה, על איזה כתב יד אני מתבסס. ובזה נפלה פלוקטה בין שניהם, בין שני הגדולים האלה נפלה פלוקטה, ואני לא בא להכריע בין גדולים, במקום גדולים אל תעמוד, אבל להציג בפניכם את שתי השיטות. מה צריך להיות הכתב יד שעליו אנחנו נדון ונבאר את דברי הרמב״ם. של משנה תורה כמובן, היד החזקה, 14 ספרים, מכיל את כל התורה כולה, מראשיתה עד סופה, תורה שבעל פה, תורה שבכתב, לרבות הלכתה למשיחה. ובכן, כידוע, לצערנו, תרם נמצא כתב ידו של הרמב״ם למשנה תורה, מלבד דפים בודדים. להבדיל מפירושו למשנה, ששרד כתב ידו של הרמב״ם ברובו. ובאמת, בזה נבדלו שני הפרשנים הדגולים בכתבי היד של משנה תורה, שכל אחד מהם השתמש בו. הגרנר השתמש בכתב יד אוקספורד. כתב יד זה הוא של סופר שהעתיק את משנה תורה של הרמב״ם והחתים את הרמב״ם בכתב ידו של הרמב״ם שכתב, הוגה מספרי אני משה ברבי מימון זצ"ל. לדעתו של הגרנר, אישורו זה של הרמב״ם וחתימתו הם עדות שהרמב״ם וידא שאכן סופר זה העתיק את כתב היד של הרמב״ם בצורה מדויקת וחלל את כל הגאותיו של הרמב״ם. לעומתו, הגריק מטיל ספק אם להרמב״ם היה פנאי לעבור על כתב היד של אותו סופר, ולדעתו הוא רק אישר שאותו סופר הגיע ספרו מספרו של הרמב״ם. והרמב״ם לא כתב שאותה הגהה של אותו סופר היא מדויקת. לכן הגריק העדיף להשתמש בכתבי יד עתיקים של יהודי תימן, כי לדעתו יהודי תימן העריצו מאוד את הרמב״ם, והוא היה רבם, והם למדו יום יום בספריו, עד היום אנחנו לומדים בספריו הלכה למעשה, כמו שרבים עוסקים בשולחן ערוך, עד היום אנחנו עוסקים גם בשולחן ערוך וגם ברמב״ם, אבל מהרמב״ם אנחנו פוסקים הלכה למעשה. והם למדו יום יום בספריו ופסקו הלכה למעשה בפסקיו. לדבריו, שליחים מתימן נסעו תכופות להרמב״ם כדי להגיע הספרים, ולכן לדעת הגריק כתבי יד אלו הם היותר מדויקים והם היותר מוסמכים בקביעת הנוסח של משנה תורה לרמב״ם. זוהי מחלוקת בין שני הפרשנים הדגולים, מהו הכתב יד שעליו יש לסמוך. מכאן אני הולך להראות משהו מוסכם ביניהם. ובכן, מוסכם בין שני הפרשנים הללו שיש להעדיף את דברי הרמב״ם לפרש את דברי עצמו. ראשית, מכל ספרי משנה תורה לרמב״ם, לערוך השוואות בין ההלכות. הרבה פעמים תורה ענייה מקום זה ועשירה מקום אחר, ולכן יש ליצור השוואות, השלמות והבהרות. דבר שני, שנית, מפירושו למשנה. ברוך השם, יש לנו היום פירוש למשנה עם תרגומו של רב יוסף קפח, גם הרב שילת עוסק בתרגום הזה.
האם כבודו מתכוון להשלים, הוא כבר יצא רב שילת, אני לא יודע אם הוא מתכוון להשלים את כל המפעל של פירוש המשנה בתרגום החודש, אבל על כל פנים יש לנו תרגום שבאמת תרגומים קודמים לא ישבו ולא ידמו, וזה ממש גאולה, גאולה למשנה, אלא פירוש המשנה. ויש לנו תשובותיו של הרמב״ם ואגרותיו של הרמב״ם וכן מורה נבוכים. מכל אלה צריך לקחת על מנת לראות מה הרמב״ם מתכוון. הוא גדול המפרשים של עצמו, ובאמת שזה הדבר היותר נכון. ומאחר ושני פרשנים דגולים אלו התמצאו בכל כתביו של הרמב״ם, הם עשו שימוש מועדף באותם מקורות ובהצלחה מרובה. להבדיל ממפרשים שונים של הרמב״ם, ראשונים ואחרונים, שחלילה אין להטיל ספק בגדלותם, אבל שלא תמיד הכירו את כל כתביו של הרמב״ם, וניסו כוחם לפרש את דברי הרמב״ם על פי המקורות התלמודיים, כל אחד בדרכו שלו. עד כאן עמדתי על המבדיל ביניהם במובן הבסיסי מבחינת כתבי יד, עמדתי על הדבר המאחד ביניהם מבחינת הפרשנות שלהם, ועכשיו אני רוצה להראות מה לפי הבנתי הייתה מטרתו של הגרנר ומה הייתה מטרתו של הגריק, כל אחד בפירושו שלו. לדעתי הגרנר התכוון להציג בפנינו משנה תורה לפי מקורותיו ולפי שאר כתבי הרמב״ם, לומר הנה זה הרמב״ם האמיתי. כל המעיין בפירושו של הגרנר יראה שדרכו בפירושו למשנה תורה של הרמב״ם בחשיפת מקורותיו התלמודיים, וזאת משום שהדבר ידוע שהרמב״ם נאמן למקורות התלמודיים. כשאני אומר מקורות תלמודיים, אני לא מתכוון רק סוגיה זו או אחרת, אלא כידוע הרמב״ם התעסק גם בתוספתא, גם במשנה, גם במדרש ההלכה, גם בתלמוד הבבלי, גם בתלמוד הירושלמי, ולא תמיד המפרשים, כל המפרשים אכן באמת התעסקו עם כל המקורות האלה. יש לציין שדווקא גדול המשיגים על הרמב״ם, הרב"ד, מאוד מאוד התעסק גם בדרשי ההלכה, גם בתוספתא, גם במשנה, זה יש לציין, אבל לא כל הראשונים והאחרונים כך נהגו. ואילו אנחנו כאן מדברים, אנחנו מדברים שהגרנר הולך לחפש את מקורותיו של הרמב״ם על כל הגוונים של המקורות התלמודיים. וכן בהסתייעותו בספרות הגאונים והראשונים שקדמו להרמב״ם. כי ידוע א' שהרמב״ם היה מאוד נאמן לתלמוד, למקורות התלמודיים, ב' אין צל של ספק שאנחנו מגלים הרבה פעמים כיוון משותף, דרך משותפת בין הרמב״ם ובין הללו שקדמו לו מגאוני בבל כמו רבנו חננאל, אבל יש עוד כמה גאונים, ולכן הגרנר הולך להביא תמיד על כל הלכה את המקורות התלמודיים הרלוונטיים, וכן הוא מביא כל שיש וצריך, הוא מביא את המקורות מספרות הגאונים על מנת להראות את הדרך שהוא חושב שיהיה יותר נכונה בפרשנות הרמב״ם. הגרנר הוא עקבי ושיטתי בפירושו בדרך זו, והוא עשה זאת בטוב טעם ודעת, וזהו היתרון של פירושו. ממש אין שם פלפולים בדברי הגרנר, אלא מביא את המקורות, אתה רואה מיד את דברי הרמב״ם, משווה אותם מהמקורות, רואה אכן זה, אלה הם דברי הרמב״ם. עכשיו לעומתו הגריק, לא, לעניות דעתי הייתה מטרה שונה משל הגרנר. הוא רצה גם כן את הרמב״ם כמות שהוא האמיתי, אבל לנגד עיניו הייתה המטרה להראות את הרמב״ם כספר של הלכה למעשה, ותכף נעמוד על המשמעות של העניין הזה. לעומת פירושו של הגרנר, פירושו של הגריק יש להודות שהוא מורכב מאוד, כי הוא אינו מסתפק בקביעת הגרסאות הנכונות,
ולא רק בפירוש דברי הרמב״ם מכתביו השונים של הרמב״ם, וזה הוא שווה לגרנר. קביעת הגרסאות, הבאת המקורות התלמודיים, והבאת מקורותיו של הרמב״ם, וזה הוא שווה עם הגרנר. ולא רק בחשיפת מקורותיו התלמודיים, אלא הגריק מתייחס בפירושו ל-300 פירושים שנכתבו על משנה תורה לרמב״ם. ופירושיהם על הרמב״ם וערותיו על, על דבריהם. וכאן המקום להודות שאנו תלמידיו הופתענו מגישתו זו, כי הכרנו אותו בעבר שדבריו בהירים, קצרים, קולעים ולא פלפוליים, ולא הבנו על שום מה הגריק בחר בדרך זו. מבחינה זו יד פשוטה בשבילנו היה הספר שנגיש בשבילנו ואנחנו מגישים אליו, אבל נאמנותנו לגריק וניסיונותינו ללמוד בדבריו נתקלנו בקושי העצום הזה שהוא ממש מביא כמות מסה גדולה מאוד של מפרשים ודן בדבריהם. כשהתבוננתי עוד ועוד מהי המטרה של הגריק, אז זה לא מתאים לדרכו כפי שהכרנו אותו. לאן יודעתי הגריק פעל בפירושו על משנה תורה כמורה הוראה שסבור שדברי הרמב״ם בפירושם האמיתי לפי דבריו הם הלכה למעשה, ומורה הוראה שזו מטרתו אינו יכול להתעלם מפירושי ראשונים ואחרונים על דברי הרמב״ם, אלא עליו להתייחס אליהם. כי עלינו לזכור, הגריק לא רק שהוא סבור שהרמב״ם הוא מר הדאטרה של יהודי תימן, אלא הוא דחה את שיטתו של הגאון הרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה, שמרן ריקרו הוא מר הדאטרה דארץ ישראל, בעוד שהגריק קבע שהרמב״ם היה, הווה ויהיה לדעתו מר הדאטרה דארץ ישראל. למה אמרתי יהיה? לא כי נבואה ניתנה לנו, אבל זה גם ראש הישיבה יסכים איתי שלעתיד לבוא לא יוכלו בלי הרמב״ם. אנחנו הרי מתפלים, הרי בני בית המקדש, איך יעשו את כל דיני הטהרות בלעדיו? רק הוא חיבר ספר של טהרות מפורט, מפורט. לקרוא את ההקדמה שלו על סדר טהרות, זה מפליא ומופלא. גדולי העולם התקשו מאוד בסדר הזה. אבל לא רק העניין של סדר טהרות. המדינה בתבותה, המדינה בתבותה. אנחנו צריכים את הדברים שלו בספר מלכים וכל כיוצא בזה. אז לכן, הגריק חשב, אני צריך לנקות את השולחן. אם יש הרבה מפרשים שפרשו את הרמב״ם שלדעתו זה לא הפירוש הנכון, אז אני צריך להתמודד עם זה, אני לא יכול להתעלם מכך. אני צריך להוכיח מהי הדרך הנכונה ברמב״ם, כי הרמב״ם הוא לא בשביל אמת שאנחנו מעמידים אותה באיזשהו מקום לתפאורה, אלא הלכה למעשה לעם כולו לפי דבריו. זאת ועוד, בשמשו כדיין בבית הדין הרבני הגדול, דרך אגב, הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה ציין את זה כשדיבר על המפעל הפרשני של הגריק, שבאמת רואים מתוך גישתו שזו גישתו לפסיקה, פסיקה הלכה למעשה מהרמב״ם. זאת ועוד, בשמשו כדיין בבית הדין הרבני הגדול, הגריק פסק כהרמב״ם לא רק למדיינים תימנים. כך לדוגמה יש נושא מרתק מאוד שנקרא התחייבות בדבר של, שאינו קצוב, שלפי הרמב״ם אין תוקף להתחייבות הזו, וזה מעשים שבכל יום. יש מה שנקרא הסכמי גירושין, הסכמי מזונות שהם צופים פני העתיד, ויש שם כל מיני איך קוראים מצמדות ובעתים של פיחות, אתה לא יודע איך זה מתחיל ואיך זה מסתיים מבחינת הסכומים. הרבה פעמים כשחייבו את הבעל המגרש בסכום מסוים צמוד ליוקר המחיה וכולי, אחרי זמן מסוים זה הפך להיות סכום תפוח שעלה על כל המשכורת שהסתכר אותו בעל מגרש, כן? והדבר הזה התגלגל בית הדין הרבני לפחות 7-8 פעמים. כשהרכב כזה דן כמו הרב קפח, שאין תוקף להסכם כזה, והרכב אחר דן אחרת. אז נדמה לי לפי המספר, עד כמה שאני טועה, נדמה לי זה 4-3 לטובת נגד הגריק, כן? אבל הרב עובדיה יוסף, זכר צדיק לברכה,
מציין את הרב קפח בעניין הזה ואומר, ואני יחד איתו תמכתי בגישה שלו זו בעניין זה וכו', מציין את העובדה הזו, כן? ובכן, לכן הגרנר, כל אשר הוא רצה שידעו, זו מטרה מאוד חשובה, מהו הפירוש היותר אמיתי למשנה תורה לרמב״ם, שזו מטרה חשובה כשלעצמה. להלן נדגים בדוגמאות את ההבדלים ביניהם. ובכן, בואו נראה דוגמה. לימוד תורה בחינם. ידועה שיטת הרמב״ם שהיא שיטה תלמודית, שהוא מתנגד ללמד תורה בשכר או להשתכר מלימוד תורה. הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה פרק ג' הלכה י' כתב, כל המשים על ליבו שיעסוק בתורה ולא יעשה מלאכה ויתפרנס מן הצדקה, הרי זה חילל את השם וביזה את התורה וחיבה מאור הדת, דברים קשים כדרבנות, וגרם רעה לעצמו ונטל חיים מן העולם הבא, לפי שאסור ליהנות בדברי תורה בעולם הזה. ורבים חלקו על רבנו, כשאני אומר רבנו זה הרמב״ם, ככה נורגיל ממר. ובפועל בימינו רבים לא נהגים כרבנו בעניין זה. והנה, גם הגרנר וגם הגריק הביאו כדרכם את דברי רבנו משאר כתביו. יש לו פירוש המשנה לאבות ועוד בכל מיני מקומות. הביאו דבריו, את דברי רבנו משאר כתביו בעניין זה. ואת המקורות התלמודיים. אז אך הגרנר הסתפק בכך. וזה די נכון, זה תואם את שיטתו. הנה, אלה הם דברי הרמב״ם בשאר מקורותיו, אלה המקורות התלמודיים, זהו, שבת ונפש. ואילו הגריק, לא, פולמוסן. ואילו הגריק הביא מדברי מתנגדיו של הרמב״ם, כמו התשבץ והקסם משנה ועוד, ודחה את דבריהם אחת לאחת, פשוט אחת לאחת הוא דחה את דבריהם. וזה ייחודו של הגריק בפירושו על הרמב״ם, שהוא רוצה להוכיח שהרמב״ם צדק ולא בא למחלוקתו, ושההלכה כמותו, או גם שפירושים שונים שנאמרו לדברי הרמב״ם אינם נכונים, אלא הפירוש של דעתו הוא הנכון בדברי הרמב״ם, הן על בסיס נוסחאות מדויקות והן על בסיס מקורות תלמודיים, ושכך היא ההלכה כפי שנראה בהמשך דברנו. זאת אומרת, זו הייתה המטרה שלו, להדגיש מאוד מאוד שדברי הרמב״ם הלכה למעשה, ולכן הוא מתפלמס עם ברי הפלוגתה שלו. ויש לנו מה שנקרא תשובות הרמב״ם לחמנו ליל, 28 תשובות. והרב שילת לא נמצא איתנו ברגע הזה, וכאן נפלה פלוקטה. איך קוראים? הרב קפח היה בדעה שכל ה-28 תשובות של הרמב״ם, המיוחסות לרמב״ם לחמנו ליל, כולם מזויפות. דרך אגב, הם בלשון הקודש. בעוד שהרמב״ם כותב את תשובותיו בערבית, יש והוא כותב בעברית. אבל כאמור, הוא אומר שכולם מזויפות. הרב שילת, בדרך חיים ארוכים, הוא בדעה, לא זה של הרמב״ם, אלא שזה היה כבר בזקנותו, במצב שבאמת לא תמיד הדברים טעמו את מה שבאמת הוא כתב לפני כן. ומטבע הדברים, גדולי העולם מסתמכים על התשובות הללו של חכמי לוליל, מסתמכים עליהם כדי לבאר את דברי הרמב״ם. הגרנר, גם הוא היה בדעה שאין לפסול את התשובות הללו, כמובן הוא היה מודע מאוד שלא כל תשובה נוכל להסתייע ממנה, אבל פעמים שהוא מסתייע ממנה. למשל, ניתן דוגמה, אני אתן דוגמה כדי שתראו. הנה, בהלכות ברכות פרק ח' הלכה י' א', כותב הרמב״ם, לקח כוס של שחר בידו והתחיל הברכה על מנת לומר שהכל, כלומר החזיק כוס של שחר ומתכוון בדעה שלו שאומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, הוא אומר את המילים האלה אבל בדעה לברך שהכל, ופתאום טעה ואמר בורא פרי הגפן. אומר הרמב״ם, אין מחזירים אותו. למה? כי את השם ואת המלכות הוא אמר מתוך כוונה נכונה של שהכל נהיה בדברו. ולפי התשובה לחכמי לוליל, לאחר ששאלו אותו, אלא שטוענים שהרמב״ם הוא המשיב, אז הוא כאילו סייג את הדברים ואמר, רק בדבר שיכולה להיות הטעות בו,
שחר מענבים. הועיל וזה קרוב לענבים, והוא התכוון שהכל, וברך פורי הכבן יצא. אבל אם זה שחר לא מענבים, מתמרים או מדברים אחרים, בוודאי שלא יצא. והגרנר הולך בעקבות התשובה הזו. ודוגמה נוספת באותה הלכה, באותה הלכה, הנה נאמר באותה הלכה, שאם הוא החזיק פרי האדמה ורצה לומר בורא פרי האדמה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אבל טעה ואמר בורא פרי העץ, אין מחזירים אותו. שוב, לפי אותה תשובה, לפי אותה תשובה המיוחסת לרמב״ם, הנמילה בפרי אדמה אבל לא בירקות. למשל, ניתן דוגמה, אני מחזיק גזר, גזר זה פרי, אני מחזיק תפוח אדמה, זה פרי. אז אם אני טועה ומברך בורא פרי העץ, בגדיל, זה עובר, אין מחזירים אותו. אבל אם אני מחזיק ירק, חסה, ואני מתכוון לברך בורא פרי האדמה, אבל בסוף טעיתי, אמרתי בורא פרי העץ, כאן הפער גדול, אז בזה מחזירים אותו. וכאמור, זו התשובה המיוחסת לרמב״ם, שהגרנר מקבל אותה. אבל הרב קפח לא מקבל, ואז מה יוצא? יש איזשהו הבדל הלכתי בפסיקה, שלפי הרב קפח, כשאתה מחזיק כוס שחר, לא משנה מהו, מענבים, מתמרים, מכל דבר אחר, ואתה מתכוון לברך שהכל, ובטעות ברכת בורא פרי הגפן, אין מחזירים אותו. וכן, אם אתה מחזיק פרי האדמה, בין אם זה ירק, בין אם זה פרי, והתכוונת לומר בורא פרי האדמה, ובסוף ברכת בורא פרי העץ, אין מחזירים אותו. זה הבדל הלכתי. הנה אתם רואים הבדל הלכתי בין שני הגדולים הללו. עכשיו ניקח דוגמה נוספת מעניינת. שיטת רבנו שאין מפסיקים בסעודה או במרחץ או בתספורת או בדין לצורך קריאת שמע. רבנו בהלכות קריאת שמע, פרק ב' הלכה ו', כתב את הדברים הבאים: היה עוסק באכילה, או שהיה במרחץ, או שהיה עוסק בתספורת, או שהיה מהפך באורות, או שהיו עוסקים בדין, גומר, ואחר כך קורא קריאת שמע. ואם היה מתיירא שמא יעבור זמן הקריאה ופסק וקרא, הרי זה משובח. אז יוצא איפה? היה עוסק באכילה, או שהיה במרחץ, והגיע הזמן של קריאת שמע, אבל הוא עסוק בדברים האלה. אז גם אם לא יספיק, גם אם לא יספיק, אז אומר רבנו, גומר את עיסוקיו ואחר כך קורא קריאת שמע. ואם היה מתירא שמא יעבור זמן הקריאה ופסק וקרא, הרי זה משובח. הוא לא מחייב אותו להפסיק במידה ובטוח שהוא לא יספיק, כגון הזמן יעבור בטוח, אם אני אמשיך בעסק שלי אני בטוח שלא אספיק את קריאת שמע. הוא לא מחייב להפסיק, אלא הרי זה משובח. המגיד משנה כבר הרבת חולק, ממש חולק בעניין הזה. הרבד הולק על רבנו ואומר לא כי, אלא מפסיק וקורא, ואף על פי שיש שהות, הרבד עוד יותר חולק, ואף על פי שיש שהות לקרוא, מפני שהיא מן התורה. קריאת שמע זה מן התורה, מה אתה מתעסק לך בדברים אחרים? קודם כל תקדים את התורה, בין אם יש זמן לקריאת שמע, אין זמן, זה לא מעניין, תקדים קודם כל של התורה. זו שיטתו של הרבד. והקסם משנה סבר שבדעת רבנו, בין בדרבנן בין בדאורייתא, אם יש שהות אין מפסיקים, ואם אין שהות מפסיקים. אז הקסם משנה שונה מהרבד, אבל הוא מפרש בדברי הרמב״ם שאם באמת אין שהות יש להפסיק. אז הרי זה משובח, זה רק שיש שהות. והגריק דחה דבריו שגם אם אין שהות אין חובה להפסיק, אלא רק מצווה להפסיק. וזו גם מסקנתו של הגרנר שהביא דברי רבנו מפירוש המשנה. זה הרי הכוחם הגדול, שמסתמכים על פירוש המשנה, על כל מקורותיו של הרמב״ם, שהביא את דברי רבנו מפירוש המשנה,
והביא את מקורות התלמוד, ופירוש רבנו חנן אל, כל זה הביא הגרנר, שבדרך כלל רבנו מפרש כמותו, ואז יוצא שבעצם שניהם שווים, גם הגרנר, גם הגריק, בתחותם, ודאי את הרבד, בתחותם את הקסם משנה, ואומרים, כן, הרמב״ם בדעה שגם אם אין שהות, הוא לא חייב להפסיק בעיסוקו, אבל אם הפסיק, הרי זה משובח, אבל לא חייב להפסיק. עד כאן יפה, שניהם שווים. אלא שהגרנר הסתפק בכך, שפרש את שיטת רבנו, ולא נזקק לנושאי כליו, לא לחיוב ולא לשלילה, חוץ מהעניין הזה של הקסם משנה. בעוד שהגריק, אף שגם הוא פרש את דברי רבנו מדבריו פירוש המשנה, ותאמם עם קורות התלמוד, הוא לא הסתפק בכך, אלא הביא את הקסם משנה כדי לתחות דבריו, והביא את הלחם משנה כדי לתחות קושיותיו, ועוד נשאי כליו ממי שתומכים וממי שדחו דברי רבנו. וכל זאת על שום מה? על שום מה? לנו דעתי כדי לבסס שהצדק עם רבנו, ושההלכה כמותו, זוהי גישתו. כי כאמור, הגרנר שם לו למטרה לבאר דברי רבנו. הנה, זה הרמב״ם האמיתי. הוא לא נכנס לפולמוסים אחרים. ואילו הגריק שם לו למטרה גם כדי לברר היטב את דעת רבנו, משום שהיא לדעתו הלכה למעשה, ושאין לחשוש מפירושים שונים בדברי הרמב״ם או מן החולקים עליו. והנה אני נותן דוגמה מעניינת. רבנו בהלכות שבת, בפרק א' הלכה ח', כותב, נתכוון לעשות דבר המותר ונעשית מלאכה, כגון שנתכוון לחתוך את התלוש וחתך את המחובר, אינו חייב כלום, וכן כל כיוצא בזה. הגרנר התעסק בהלכה זו. כאן צריך לציין, וזה חשוב לציין, שהמגיד משנה פרש את ההלכה הזו שהתולש, הוא התכוון כך, יש עץ שהוא מחובר לאדמה ועוד עץ שני, שני עצים, שני מחוברים לאדמה, אבל האדם בא וטעה, חשב שהעץ הזה תלוש, והתכוון לתלוש כי הוא חשב שזה תלוש, וטעה ותלש מהשני. ככה משנה, המגיד משנה מפרש את דברי הרמב״ם. גם הגרנר וגם הגריק דוחים את דבריו. זה לא מתיישב גם עם הלכות מאוד מוחרות בעניין שתי נרות, לא כאן אעריך. דוחים את דבריו. אלא הם אומרים בצורה כזו, באמת כאן היו עשבים תלושים והיו עשבים חוברים, והוא בא מתוך כוונה לקחת מהעשבים התלושים, וזה מותר, וטעה ולקח מהעשבים שהם מחוברים. לא שכאן שניהם מחוברים, אלא זה תלוש וזה מחובר, והוא התכוון לקחת מהתלוש וטעה ולקח מן המחובר. על זה נאמר אינו חייב כלום, וכן כל כיוצא בזה. ושניהם כדרכם בקודש, בגלל שהם מסתייעים ממקורותיו האחרים של הרמב״ם, והרי הרמב״ם כתב הלכתה למשיחה, ויש לו הלכות שגגות, כל הקורא את הלכות שגגות המקבילות לזה, מגיע לתוצאה הזו ששני הגדולים האלה הגיעו אליה, כן? אז אם כן, איפה? שניהם דחו את הפירוש הזה, אלא שהרב קפח שלו כדרכו, הוא איננו מסתפק בכך. אלא הרב קפח מביא נושאי כלים ומתפלמס איתם כדי לדקדק היטב היטב מה פירוש אינו חייב כלום. וכאן המקום להעיר. הרמב״ם אומר, בהלכות שבת יש מצבים שהוא חייב מיטה, כגון במזיד והתראה חייב מיטה, ויש מצבים שהוא שוגג. הוא יכול לשגוג בשבת, לשגוג במלאכה, ואז במקרה כזה, במקרה שהוא שוגג, פטור אבל אסור. פטור ממיטה, אבל אסור. זה הכלל. הרמב"ם ממשיך ואומר שיש מצבים שבכלל
מותר, מותר לאדם לעשות מצב כזה וכזה, מותר. ויש מצבים, אומר הרמב״ם, שמעושה אותם אינו חייב כלום. עכשיו, אינו חייב כלום הוא בעייתי. מה זה? מה זה נקרא אינו חייב כלום? וכאן נבוא ונשים לב. אם למשל, האדם הזה שחשב שהעשב הזה, זאת אומרת, יש כאן תלוש ויש כאן לא תלוש. והוא רצה באמת לקחת מן התלוש, וטעה והגיע לזה. הוא לא בא ושואל אותנו שאלה. הוא לא שואל אותנו שאלה. כי הוא בטוח, זה תלוש, לא תלוש, הוא יודע, מותר לקחת מן התלוש. אלא מה? טעה ואמר ולקח מן המחובר. על זה אי אפשר להגיד מותר לך תחילה, כי אין סיטואציה כזו שהוא יבוא וישאל. כך גם הגרנר אומר וכך הגריק אומר. אין סיטואציה כזו שהוא יבוא וישאל, כי זה סיטואציה כזו שהוא נשאב אליה. אבל אי אפשר גם לומר שהוא ברמה של פטור אבל אסור, אלא אינו חייב כלום. אז בעצם אני יכול לומר אינו חייב כלום מותר, אבל גם לא יכול לומר מותר, כי מותר זה הוראת היתר, כשבאים ושואלים, וזאת לא הסיטואציה. זו גישה מדוקדקת מאוד מאוד, שהגרנר והגריק מסכימים לה, אלא שהגריק כאמור התפלמס עם נושאי כלים על מנת לדקדק כתב ותב, מה זה גדר של אינו חייב כלום, בעוד שהגרנר תעסק יותר בהגדרה של מתעסק, שהיא דבר שהוא חשוב כשלעצמו, שגם הגריק מסכים איתו. ועכשיו רבותיי, נוכל לעיין בדבר מאוד מאוד מעניין ומרתק, ממש מעניין ומרתק. הוראות הלכתיות שונות של שני הגדולים האלה, שאני אומר, מכוח רמב"מיותם הגיעו לא אחת להבדלי הוראות בהרמב"ם עצמו, ויש אפילו כנגד הרמב"ם עצמו. וזה, בואו נראה. כאמור, שני הפרשנים נאמנים להרמב"ם, אבל יש והם שונים בהוראת ההלכה מהרמב״ם. דבר זה בא לידי ביטוי בדין הריגתם בשבת של רמסים, שהביאתן מן הגללים. רבנו בהלכות שבת, פרק י"א, הלכה ב', כתב, רמסים שהן פרין ורבין מזכר ונקבה, או נהבין מן העפר כמו הפרעושין. ההורג אותן, כמובן בשבת, חייב. כהורג בהמה בחיה, מה אכפת לי שזה קטן? אלה נתהוו מזכר ונקבה, הם נקראים יצורים חיים. אם אתה הורג אותם, אתה עובר על מלאכה דאורייתא, חייב. אבל, אומר הרמב״ם, רמסים שהביאתן מן הגללים ומן הפירות שהבאישו וכיוצא בהן, כגון תולעים של בשר, ותולעים שבתוך הקטניות, ההורגן פטור. מדברי רבנו למדנו שיש יצורים שאין הווייתן מזכר ונקבה, ולכן ההורגן בשבת פטור אבל אסור. והמקור לדברי רבנו הוא משנה, מסכת שבת, פרק י"ד הלכה א', שמונה שרצים האמורים בתורה, הצדן חייב, ושאר שקצים ורמסים החובל בהן פטור. בכל זאת, למרות שזה משנה, ולמרות שאלה דברי רבנו, הגריק, שהוא נאמן מאוד לרמב״ם, באות ד', כתב, וכל הדברים יגעים, כי לפי המציאות המוכחת כיום, כלומר לפי הממצאים המדעיים של ימינו, המציאות המוכחת כיום, כי גם הפרעוש, וגם הקינה ורמסים המתהווים בגללים וכל האמור בהלכה זו, כולם נהבים מזכר ונקבה, אלא שבצי כל מין מתפתחים באכסניה התואמת אותם. והואיל ואין בדברנו להקל במה שאסרו חז"ל, הרי מה חז"ל אמרו? חז"ל אמרו פטור אבל אסור, אבל אני רוצה להחמיר יותר מחז"ל. אני אומר שיש חשש לאיסור תורה, כן? אלא לחוש לאיסור תורה. הייתי אומר שראוי להימנע מהריגת שום רחש בשבת, פרט למזיקים. קוצרו של דבר, יש להיזהר מלהרוג בשבת שום רחש, לבל נפגע באיסור תורה.
זה מנוגד להרמב״ם ואפילו למשנה עצמה. גם הגרנה, רבותיי, ציין שדברי רבנו אינם תואמים את מה שידוע לפי המדע של ימינו. אני מצטט את דברי הגרנה. אמנם כבר הוכיחו המדענים שגם המינים האלה נולדים מן הביצים, אלא שימו לב שהללו כל כך זעירים שאין לראותן אלא במיקרוסקופ. אז מה? מה בכך? וכאן ההבדל בין הוראת ההלכה של הגרנר לבין הוראת ההלכה של הגריק בעניין זה. וכל אחד לנו דעתי מכוח גישה רמב"מית. אבל הגרנר הגיע למסקנה הלכתית שונה מזו של הגריק. בעוד שהגריק חרג מדין המשנה ומההלכה של רבנו, הגרנר נשאר נאמן לדין המשנה ולהלכה של רבנו ונתן טעם לדבר, ואני מצטט את דבריו. כלל גדול הוא בכל התורה כולה, כך כותב הגרנר, לא ניתנה תורה למלאכי השרת ואין לדיין אלא משעניו רואות. אבל בכל דבר שאינו נראה לעין, הרי הוא כמי שאינו נמצא מבחינת ההלכה. נדונין המינין הללו כאילו הווייתן מן הגללים ולא מן הביצים. הנה ככן דוגמה זו מאלפת, ששני הפרשנים הגדולים הללו, דווקא בגלל שהם רמב"מיים בהשקפתם, הם הציפו בפירושיהם סתירה לכאורית בין המדע ובין ההלכה. לא כל הפרשנים לרבות של ימינו מעיזים להעמיד את ההלכה מול המדע כפי ששני הגדולים האלה עשו, כן? כי זו השקפתו של הרמב"ם, לקבוע את המציאות על פי המדע המעודכן. אלא שהגריק המשיך בדרכו של הרמב״ם, גם כנגד המשנה וגם כנגד הרמב״ם, והורה בשונה מהרתם. כי לדעת הרמב״ם, כך יאמר הגריק, הוא יאמר לרמב״ם, סליחה, כבוד הרב, אני תלמידך, אבל מה עשה, אתה לימדת אותי שכל הלכה שנקבעה על בסיס מדעי מופרך, היא בטלה. זה בסיס מדעי מופרך, היום המדע קובע אחרת, כך אמרת לנו בקידוש החודש, שההלכות שנקבעות על בסיס מדעי מופרך, צריך לעדכן אותם, אז אני מעדכן אותם, ולכן אני כאן חורג מהפסק שלך ומהפסק של המשנה. זאת אומרת, דווקא מכוחו של הרמב״ם הוא הולך נגד הרמב״ם, בגלל שכך הוא חונך על פי הרמב״ם. ולעומתו הגרנר, הגרנר צודק, הוא אומר, אין לדיין אלא מה שאין הבראות, אין כלומר, הוא אומר, מאוד יכול להיות שחכמי המשנה וכן הרמב״ם כן ידעו או לא ידעו שבאמת היצורים כולם מטבעים זכר ומקבע. אבל אני יכול לתת הסבר לפסק שלהם מדוע אפילו הללו שמטבעים מזכר ומקבע, בגלל שההתהוות מזכר ומקבע לא נראית בעין הבשרית שלנו, אלא רק בעין המיקרוסקופית, זה כאילו לא קיים בשבילנו. ולכן אפשר להוריד בדרגה, מדרגת איסור תורה לדרגת איסור דרבנן. באמת רבותיי, כשלמדתי את ההלכה הזו בפני תלמידיי, כך הסברתי. ואחר כך כשעיינתי ביד פשוטה, מאוד שמחתי שכיוונתי לדעתו הגדולה. כמובן שביקשתי סליחה ממורי ורבי הרב קפח, כן? אבל תורה היא וללמוד אני צריך. ואין לדיין אלא מה שאין הבראות. ואחר כך כשעיינתי ביד פשוטה, ראיתי שכיוונתי לדעתו הגדולה. כאן המקום לגלות גילוי נאות, זה כבר אמרתי לכם, גישתו של הגריק בהוראת ההלכה מהרמב״ם היא מעניינת. מחד הוא מגלה נאמנות גדולה להלכות של רבנו, אבל הוא נאמן יותר למסורת אבותיו, אף שלא תעמד דברי רבנו. והנה אראה לכם איך ששוב הגריק נמצא בעימות מול הרמב״ם, למרות שבשבילו הרמב״ם זה הכל. הנה, בואו נראה. בהלכות שופר, סוכה ולולב, פרק ח' הלכה ה', כתב הרמב״ם, הדס שנקטם ראשו כשר. כידוע, אנו מצווים לקחת ארבעת מינים, הדס צריך להיות משולש בגודל של שלושה טווחים, ממש שלושה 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 עלים שיוצאים מכאן אחד. והנה הרמב״ם פוסק שאם הדס נקטם ראשו למעלה, שזה כשר. ורבי טרפון אומר אפילו שלושתם כתומים.
וכך באמת הרמב״ם פוסק, אפילו שלושתם כתומים כשר, כמובן אחרים חולקים על הרמב״ם, אבל כך הרמב״ם פסק, כמו רבי טרפון. ברבת שם השיג, אמר אברהם, כבר הופיע רוח הקודש בבית מדרשנו מכמה שנים, ואלינו שהוא פסול כסתם משנתנו. ודברי רבי טרפון שאמר אפילו שלושתן כתומין כשרים, עניין אחר הוא, ולא שנקטם ראשו, והכל ברור בחיבורנו, חיבר חיבור מיוחד בנושא הזה, הרבד, והרב קפה הוציא אותו לאור עולם, ומקום הניחו לי מן השמיים. עכשיו בואו נסתכל, באמת הרב קפה בא והוציא דברי הרבד, והוא אומר שדברי הרבד אכן נראים חכמים ונכונים, הפירוש של הרבד. במחילה. ובכן, אלא מה? הגריק, כמו הגרנר, הביא את דברי רבנו על מקורותיו השונים, התלמודים ומקורותיו השונים, כי גם הגריק וגם הגרנר מגיעים מסקנה שבאמת אפילו שלושתם כתומים. אלא מה? איך קוראים? הרב קפה מתמודד עם דברי הרבד, אבל קצת קשה לו להשלים שהוא אומר כבר נגלה רוח קודש, כי הוא כרמב"מי אומר לא בשמיים היא. אז תראו איך הוא מתפתל, הוא אומר, מה שכתב הרבד הופיע רוח הקודש, אני יודע איך הוא הרבד מבין את המושג רוח הקודש. אם הוא מבינו כפי שהגדירו הרמב״ם מורה נבוכים חלק ב' פרק מ"ח, המעלה הראשונה, זה עובר, כי זה הברקה, לא דווקא הנבואה, כן? דבריו באמת הופיע בבית מדרשו, כי לדעתו העיר הרבד הערה יפה, שיש בה מה שקוראים הברקה, אוכדיל כמן. ובאמת, הגריק משבח את הפירוש של הרבד, כי מה הרבד אומר? הרבד אומר בצורה כזו, יש לי שלושה הדסים וכולם משולשים, אבל מה, יש פעמים שההדס גדלים לו ענפי פרא מן הצד, ענפי פרא, ואלה לא משולשים, והוא קטם את אלה על ענפי פרא הצדדיים, אפילו שלושה הוא קטם, זה קשר, לזה התכוון, לא ששלושתם כתומים בראשם, אלא מצידיהם, אלא הגידולי פרם, מצידיהם, כך, איך קוראים, וזה הפירוש של הרבד, עם הרזה, הרזה אפילו שכלל את הפירוש הזה, והרב קפח מאוד מאוד משבח אותם, הוא אומר שזה פירוש נאה ומתקבל, אבל מה, למרות שהוא משבח את הפירוש שלהם, כפירוש נאה ומתקבל, הוא מסכם ואומר, אנו להלכה למעשה, לא נזוז משיטת רבנו סעדיה גאון הרי ורבנו, אלא שיש לתמוע על הגריק. אם פירושו של הרבד נראה כאמיתה של תורה, מדוע שלא יפסוק כמותו בעניין זה? הרי הוא רמב"מי. ומה הרמב"ם אומר? הרמב"ם אומר, אין שומעין לא לראשון ולא לאחרון, אלא למי שהראיות התלמודיות מסייעות לו. והרי כאן הוא משבח את פירושו. אלא מה? התשובה לכך היא כפולה. כי הרמב״ם אמר הדאטרה של יהודי תימן, שהרי הגריק כתב אנו בלשון רבים, לחלך המעשה, לא נזוז בלשון רבים, ובמיוחד ששיטת רבנו מסתייעת בקודמיו, הרס"ג, שגם הוא היה אמר הדאטרה של יהודי תימן לפני הרמב״ם, וכן בדעתו של הריף שרבנו הלך בשיטתו ברוב המקרים. אולם על חירות ההוראה של הגריק ועל נאמנותו לאמיתה של תורה נלמד במקום אחר, מההלכה הבאה. ובה אנחנו נסיים רבותיי, נאמר בהלכות תפילין מזוזה בספר תורה, כשתופרין את התפילין אין תופרין אלא בגידין של בהמה או חיה טהורה, זה אלה הם דברי הרמב״ם, ואפילו מנבלות וטרפות שלהן, לוקחין הגידין שיש בעקב, בעקב הבהמה או החיה, והן לבנים וקשים. תראו, הרמב״ם מתאר בצורה מאוד מאוד פרטנית באילו גידים תופרים את התפילין, ומרככין אותן באבנים וכיוצא בהן, עד שיעשו כפשתן, וטובין אותן, ושוזרין אותן, ובהן תופרין התפילין וריאות ספר תורה. נו רבותיי, אחרי תיאור כל כך פרטני כזה, הם צריכים לומר להרמב״ם, תודה לך, איתך נצעד, נלך קדימה. מה אומר הגריק על דברי אלה? הוא אומר ככה, כל התיאור הזה
על מקום מוצא הגידים. ודרך אגב, הגריק היה מאוד מאוד מציב חיה מעשה. הוא היה שוחט, הוא היה מוהל, הוא היה מנקר, הוא היה הכל, הוא היה צורף, הכל, איש תורה, הכל, כל בויני כזה, בכל מכל כל. כל התיאור הזה על מקום מוצא הגידים וסדר עשייתן, לא מצטיב במקום אחר, ונראה שהוא תיאורו של רבנו, כפי שהיה נהוג בזמנו גם במערב וגם במצרים. ובתימן לא נהגו לתפור ספר תורה ותפילין בגידים הללו, אלא בגידי הכסלים, שהם כדמות חוטים ארוכים הראויים לתפור בהן, ללא שום עיבוד ושזירה, והן שעליהן אמרו בחולין, דף צדי ג' עמוד א', חמשה חוטי אית בחבלה, תלתה מימינה ותרתה משמאלה, ופסקה רבנו פרק 70 הלכות מאכלות אסורות. וכך היו הקצבים שוטפים אותם שלמים, וזה היה מנהג אבותינו מקדם קדמתה בארץ ישראל בזמן הבית הראשון והשני. מאיפה אתה יודע? איך אתה מושך לי את מסורת תימן עד לבית הראשון ובית שני? תכף תשמעו. לתפור בגידין הללו ששמעו הלכה משה רבנו סיני, ולא ברור, כך הוא אומר, ממתי החל השימוש בגידי העקב, כפי שהרמב״ם אומר. והנה אומר הגריק, התפילין שנמצאו במערות מדבר יהודה, מערות קומראן, כן? תפורין היו בגיד אחד ויחידי טבעי, ללא עיבוד ולא שזירה. וכך כתוב בספרו של ידין, תפילין של ראש מקומראן, עמוד 31 טור א', שהבדיקה היסודית והמיקרוסקופית העלתה כי חוט התפילה הוא גיד יחיד, יחיד ללא שזירה או תביעה, עיין שם, ואין בבהמה שום גיד ארוך הראוי לתפירה כמות שהוא זולת חוטי הכסלים. והנה מסורת קדומים, אומר הגריק, נפלאה נשתמרה רק בידי יהודי תימן, כפי שנשתמרה מסורת האמת והרשויות פתוחות וסתומות וחסרות ויתרות, כפי שהוכיח רב ברויר. הנה כי כן, הריק שהוא נאמן לרבנו, כמר הדעתרה של יהודי תימן. בעניין זה הוא העדיף את מסורת תימן שלא תואמת את דברי רבנו בהלכה זו. ובמיוחד שמסורת תימן זו, בעניין זה, הוכחה שהיא מסורת עתיקת יומין מתקופת בית שני. באשר לאגרנר, שימו לב, תראו עד כמה שני הגדולים האלה הולכים עקב בצד אגודל. מעניינת גישתו, שהיא רמב"מית, והיא אינה נושאת פנים גם לא לרבנו. זה גדול המזדהים עם רבנו, הגרנר. והוא אומר ככה, ובעניין זה הוא כתב, הגידים שיש בעקב הבהמה, לא זכיתי למצוא מקור לדברי רבנו אלה. אולם בשימוש תפילינה שבוללקת, כתב את זה לשונו, ותופר עליהן בגידין ממותני השערים. והוא על פי שימושי רבה, הנ"ל, שכתב בגידי השור, ובסקי התוספות, מנחות, אות נונטט כתב, מגידים של שור, במול הכתף, וראה מעשה רוקח העיר וכו' וכו'. משמע, דאחר התביעה בעונה משזירה, ובזמננו, אומר הגרנר, הוא ראה, גם כשאני מנסה לחפש מקור לרמב״ם, אני לא מוצא לו כל כך, בין כך ובין כך, בזמננו לא נוהגים כמו הרמב״ם, ובזמננו רובם אין נוהגים כן, כי אינם בקיאים כל כך לטוות בגידים. כלומר, גם הגרנר עמד מול הדברים הפרטניים הנפלאים של הרמב״ם ואומר, סליחה, לא מוצאים לזה מקור, גם אנחנו לא נוהגים כך בצורה כזו. אלא מה? של הגרנר לא הייתה לו את המסורת שיש ליהודי תימן ושהייתה לגריק. ונראה שכל זה הוא בגדר עצה טובה, כך אומר הגרנר וכו'. הנה כי כן, גם הגרנר שנאמן רבנו, משלא מצא מקור לדברי רבנו, הטיל ספק בדברי רבנו, אלא שהוא לא הכיר את מסורת תימן שהגריק הכיר. אבל דומה שגישתם זו של הגרנר והגריק בפירוש דברי הרמב״ם שווה בכך שהם דנים בדבריו באחריות ובדקדקנות לפי הכללים אותם למדו מהרמב״ם. הנה ככן רבותיי, נתתי לכם בסך הכל דוגמית ולא יותר, ניתן לעשות השוואות לכל אורך הפרשנות שלהם על כל הספרים שנתחברו ביד פשוטה במקביל להם אצל הרב קפח, ואין לי צל ספק שככל שעושים השוואות כאלה אנחנו יותר מחכימים ויותר מבינים איך לגשת לדברי תורה בצורה מה שנקרא
הגונה, הגיונית, ישרה לעמיתה של תורה. שהקדוש ברוך הוא יסייענו מעשה רצונו, יאיר עינינו במאור תורתו, ויזכה אותנו בעזרת השם יתברך, לבוא משיח צדקנו, לחידוש הסנהדרין, שאנחנו כל כך מתפללים יום יום להשיב השופטנו פה ראשונה, ונזכה בעזרת השם, ובא לציון גואל מהרה בימינו, אמן.